טוב, שאלו אותנו לגבי תספורת בערב ראש השנה. מה צריך לכוון בתספורת הזאת? כותב מרן הבן איש חי בפרשת ניצבים, מביא את זה, את דבריו רבנו מרן הרב מרדכי אליהו הקדוש. כל השנה כולה ובפרט בערב ראש השנה, כשאדם מסתפר, יכוון להעביר כוחות הדיניים ולקיים מצוות פאות. עושים לך תספורת, לפני כן תגיד שם חודש שברכו, הרי אני בא להסיר את כל כוחות הדינים מעליי. אתם לא יודעים כמה דינים מתלבש על שיער. לכן אישה צריכה לעשות כיסו, לשים כיסו ראש, וגבר צריך לעשות קצוץ למטה ופה לעשות שיהיה לו פאות, לא לעשות כאן קרחות בצדדים. ההפך, זה מביא עליו דינים. ויש אומרים, כותב מרן הרב מרדכי אליהו, שיכוון שלא להקיף את פאות הראש, לכן ישיר פאות, ושלא ישחית את פאות הזקן, כן, כשהוא לא בא, כן, אף הפי שלא יגעו לו בזקן, כן, יכוון שלא ישחיתו לי את פאות הזקן, וביומו תיתן שכרו, הספר גמר לספר אותך, אתה נותן לו כסף, אתה עכשיו עושה מצווה, ביומו תיתן שכרו, ומצוות לא תלין פעולת שכיר איתך, עוד מצווה, ארבע מצוות אתה עושה. ומי שמתגלח בביתו יכוון רק לקיים את המצווה שלא להשחית פאת הראש והזקן ולהסיר את הדינים ממנו. חזק וברוך.